כן. ודבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני, בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפיקודים, מחצית השקל. לשקל הקודש 20 גירה, השקל מחצית, השקל תרומה לאדוני. אז קודם כל, הפרשה הזאת, פרשת כי תישא, מדברת על האבון הידוע, אבון העגל. ואתם תשימו לב טוב לחלוקה של הפרשה, שהיא מוזרה מאוד החלוקה הזאת. רוב הפעמים אנחנו מחלקים אותם לשישה עולים ושבעים משלים, זה כבר שבעה עולים, אחרי זה מפטיר חוזר עוד הפעם. אבל ברעיון הכללי יש לנו שבעה עולים בכל פעם, בכל פרשה. נגד חגת נהים, חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד מלכות. אלה השבעה. דיברנו על זה כבר לפני איזה כמה שבועות, שראוי לאדם לעלות דווקא בתוך השבעה האלה, להיות מרכבה לאחד מהשבעה ספירות. חגת נעים, חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד מלכות. אלה העיקריים השבעה, וכמו בכל מקום בקבלה, אנחנו תמיד עושים זת ואז גר. זין תחתונות ואז משלימים את הגימל ראשונות. איפה משלימים את הגימל ראשונות לעשות 10 ספירות? זה בעלייה של המנחה. במנחה עושים עוד 3 עולים. 3 העולים האלה הם הכי גבוהים. זה הכהן, הלוי והישראל שמה, שהוא הכי גבוה מכולם, הישראל, שזה כנגד הכתר, משלימים את שלושת העולים, ואז יש לנו 10. 7 בבוקר עם השלושה של אחרי צהריים, משלימים 10 ספירות, וזה הכי גבוה. עכשיו, העלייה הכי גבוהה, כמו שהזכרתי, זה במנחה, דווקא במנחה, הוא כנגד הכתר, אז לכתחילה עדיף לקנות העלייה הזאת. העלייה השישית, יש בזוהר מקורות שכותב שזה מעלה גדולה לעלות עלייה שישית, וככה ראינו על רב עם נונס סבא, שהיה מקפיד מאוד לעלות עלייה שישית דווקא, שזה כנגד היסוד. אתם רואים שזה חגת נעים, אז העלייה השישית זה כנגד היסוד. כל ספירה שאתה עולה, אתה מקבל הערה והופך להיות מרכבה לאותה ספירה. כל המשלימים לפי הקבלה אין לזה מעלה, ולכן לכתחילה אף פעם אל תקנה, כל המוסיפים, ולכן לכתחילה אף פעם אל תקנה מוסיף. כל המוסיפים זה טוב לתת לחילונים שבאים לבית כנסת, או לתת להם, לכתחילה עדיף גם לא לתת להם עליות. עדיף לתת להם פתיחת ההיכל, רימונים, למרות שגם הרימונים יש לזה מעלה גדולה, שכתבו המקובלים שזה טוב להחכים בתורה, מי שרוצה להחכים בתורה יקנה רימונים, ישים את זה. היום בתי כנסת כבר לא מתייחסים לרימונים הזה, לא מוכרים את הרימונים, כבר לא קונים את זה, אבל פעם היו גם מוכרים את הרימונים, שם את הרימונים האלה, זה כאילו כתר של התורה, תהיה מלא כמו רימון בתורה, בבבלי, ירושלמי, ראשונים, אחרונים, בעיון, בקיאות, הלכה, אגדה, תהיה סיני ועוקר הרים כמו רימון. אז בכוונה הרימונים היה צורה של רימונים מלמעלה, וזה על התורה. זאת אומרת, יש לזה מעלה גדולה, שמים את זה על התורה. וזה העלייה, זה הרימונים. לכתחילה, אם באים חילונים לבית הכנסת, או כל מיני אינשיד אלה מעליה, כל מיני אנשים שהם לא שומרים תורה ומצוות, מה אתה יכול לעשות? והם רוצים לקנות עליות, אז באופן כזה אתה בבעיה, כי ברגע שהוא קונה, הוא בדרך כלל עשיר. למה? סטרה אחרא מביאה לו הרבה כסף. ככה זה עובד. תלכו לארצות הברית, הבתי כנסת הכי גדולים, הכי יפים, הכי מפוארים זה הרפורמים. יש להם כסף בלי סוף, בלי סוף. היה לי איזה אחד, בא אליי, אומר לי, כשאני נחתי בארצות הברית, לא ידעתי, רפורמים, קונסרבטיבים, אני לא מכיר את החילוקים, יהודים, אני יודע יותר מזה. עכשיו, זה לא יהודים, והוא אומר יהודים. עכשיו הוא נכנס לאיזה בית כנסת של רפורמים, סיפור אמיתי במיאמי. הוא אומר לי, נכנסתי פה לבית כנסת, לטמפל, הם קוראים לזה טמפל. אז נכנסים לטמפל שלו, הוא רואה, גמרנו תפילה של יום הכיפורים, הנשים והגברים עומדים בשורה להגיד צום קל, לרבי, נשים יחד עם הגברים עומדים. אז הוא אומר, תראה, הרבי שלכם נתן נשיקה לאישה. אמר לה, צום קל. אמר לו, תגיד תודה שלא נותן נשיקה לאנשים. אתה מדבר לנשים? הכל מותר אצלהם. אז כשבאים כל מיני אנשים כאלה, יש להם הרבה כסף. אז ברגע שאתה עושה מחירה של העליות, אתה בבעיה קשה. למה? הוא קונה לך את זה. בעליות, בכסף, תבינו תקילין. קודם כל, כבר הזכרנו את זה לפני שיעור או שתיים, שיש בעיה לקחת מהם כספים. זה לא כזה חלק. חזון איש לא היה נוגע בכסף של מחללי שבת בכלל.
יש כאלה אומרים, כסף של גויים, יש בזה פלפול בהלכה, בהזדמנויות אחרות גם דיברנו בזה, בכסף של גויים, אלה כאן זה לא גויים, תינוקות שנשבו, לא נשבו, כן נשבו, גם בזה מחלוקת אדירה, הערכתי במחלוקת הזאת, שוט מרכבות ארגמן, אבן העזר, חלק ג' סימן כ"ח, ושם דיברתי באריכות בעניין הזה של מחללי שבת בפרסיה, שזה לא דבר כל כך פשוט להגיד שהם תינוקות שנשבו, הרב בן ציון אבא שאול לא מסכים עם זה בכלל. שוט אור לציון חלק ב' דף ממאי, הוא כותב שאם הוא אומר קדיש, אל תענה על מן על הקדיש שלו. לא עונים על המן על הקדיש שלו. ובדף קוף פי א' הוא כותב, הוא מועשה הבדלה, קידוש, לא מוציא אותך ידי חובה בכלל. הנפקמינה תהיה בהרבה בעלי תשובה שנמצאים בבית של ההורים שלהם, שההורים שלהם מחללי שבת בפרסיה, ואבא שלו תופס את הכוס, עושה קידוש ולא הוציא אותו ידי חובה. אז שאלו אותי מה לעשות, אמרתי לו, אז תשים גם אתה כוס, ואתה תקדש בשקט, בלחש. הוא אומר לי, אם אני אשים כוס, הוא ישר ירגיש שאני עושה את זה. ואז מלחמות. אז אמרתי לו, בסדר, תן את העין שלך בכוס שלו, ותחזיק את הסידור, אתה תקרא מהסידור, תוציא את עצמך ידי חובה, והוא יחשוב שהוא מוציא אותך, וזהו. זה הכי טוב ככה לכתחילה לעשות. הרב עובדיה חולק עליו, כמובן. יביע עומר, חלק ת' סימן כ"ח אות למדלד, ושם הוא כותב חס ושלום, תענה אמן על הקדיש שלו, לכתחילה הוא כותב גם שיען, אם אתה רואה מחלל שבת בפרסיה שעונה קדיש, תעמוד אתה ותגיד איתו קדיש, כדי שאם הם עונים, הם עונים על הקדיש שלך, ואז ממילא הוצאת את עצמך ממחלוקת הפוסקים. אבל והיה ואין מציאות כזאת, והוא היחיד שהוא עומד ואומר קדיש, אז תענה על הקדיש שלו, מה נעשה? תינוקות שנשבו. יש המון ראשונים, זה לא, אל תחשבו שזה, רק בגלל שחכם עובדיה כל כך מפורסם וגדול, אז ההלכה אנחנו הולכים כמו הרב עובדיה תמיד, והולכים לכולה, אבל הרבה אחרונים שלא מסכימים עם מסוגיה של תינוקות שנשבו. המנחת אלעזר, יש מלא, תפתחו את השוט שלי, הבאתי אותם אחד אחרי השני. פלפלתי במקורות שלהם, הבאתי להם סימוכים, אבל תראו שמה שיש הרבה סוברים שאין תינוקות שנשבו היום. תינוק שנשבע זה איזה אמא יהודיה שלקחה את התינוק שלה לגן שעשועים, לפארק, ושכחה את המוצץ שלו, והלכה לאוטו להביא את המוצץ, ובר מינן התינוק נעלם. מה קרה? פתימה הערבייה תפסה אותו ולקחה אותו לכפר. מגדלת אותו בתור ערבי. עכשיו זה תינוק שנשבע, שהוא נשבע בין הגויים. מה זה נשבע? שבוי. בתוך השבי אצל הערבים, זה נשבע, הוא יודע שהוא יהודי? לא. ידונו אותו? מה ידונו? הוא לא יודע בכלל שהוא יהודי. זה תינוק שנשבע. אבל חילונים של ימינו זה תינוקות שנשבו? איזה נשבו? אולי נשבו ביד היצר הרע. ולכן יש כאלה אומרים, זה לא תינוקות שנשבו. אני הייתי שבוע שעבר על המטוס, חזרתי ממיימי, היו שתי חבדניקים, הניחו תפילין לאנשים במטוס. אז קם איזה אחד מהסיטרד הערב רב, מהסיטרד בישה, במטוס, צעק עליו ליד כולם, מספיק עם המיסיונריות הזאת, מספיק, אתה מניח תפילין לאנשים. עכשיו קם עליו איזה אחד מהצד השני, כנראה איזה בעל תשובה אחד שלמד קראטה, שנאמר לפני קראטו מי יעמוד. בא אמר לו, על מי אתה צועק? אמר לו, מה, אני מפחד ממך, עבריינים, אתם מיסיונרים. ואז באו, קמו עוד איזה חילונים, היה גם כאלה מתל אביבים, קמו שם. אתה מפריע לצנעת הפרט. הוא אומר לו, איזה פרט, תחילו לקום, אל תשאלו איזה בלגן היה. והדיילת מסכנה, הרגישה מה זה לא בנוח, אז הדיילת אמרה לו, אל תדאג אדוני, זה לא מפריע לי. זה מפריע לך, זה מפריע, מסכן בכלל לא מפריע לה, בן אדם שהניח תפילין. אבל הוא נכנס כאילו נהיה כזה יפה וטוב. בסוף, אחרי כל הבלגן, עד שכבר הקברנית במטוס אמר, רבותיי, בבקשה להירגע. עד שכבר היה, מה זה בלגן שם? התחיל בלגן, אני ישבתי, חירשתי. מה, אני אוסיף עוד דלק למדורה? היה, מה זה בלגן? התיישב החבדני כזה לידי, מסתכל עליי, עושה לי, פש, אוף, תינוקות שנשבו. זה רואה, בלגן, כמעט הרגו אותו. ותינוקות שנשבו. אז השראה, ויופי, זה נחמד מאוד הכף זכות הזאת. אבל תדעו שזה מאוד בערבון מוגבל. אם בא בן אדם כזה שבא וקונה את העליות בתבינו תקילים, כי הוא עשיר, כי הוא מחלל שבת, ועד רבה, זה נראה כאילו הוא מרוויח פי שתיים בשבת, שכר של שבת, אבל באמת הוא מפסיד פי ארבע. למה שכותב הזוהר שבשבת שולט כוכב שבתאי, שזה חושך וצלמוות. הכל ילך חס ושלום לקליפה. הכל זה מצד הסתרה אחרה. אם בא אחד כזה וקנה עליות, מה אתה יכול לעשות? אז אני לא מדבר על גויים, אבל אני מדבר דוגמה על תינוקות שנשבו או לא נשבו, והוא קונה, אז זה בבעיה. אז במקום כזה אתה באמת בבעיה. אבל אפילו חכם עובדיה כותב שאם חילוני קנה את הכל נדרה, אתה אל תסמוך על השהחיינו שהוא פותח והוא מברך כל נדרה, תברך בינך לבין עצמך. אני תמיד מברך ביני לבין עצמי, לא משנה מי עולה לברך. נכון שברוב עם הדרת מלך, אבל סוף סוף ביום הכיפורים אני לא יודע אם הוא מכוון או כן מכוון או לא מכוון, גם אין לנו הרבה ברכות ביום הכיפורים. אז ממנה אני תמיד עושה את הברכה הזאת בלב, בכל הכוח, בשמחה שהגעתי ליום
הזה, הרי סוף סוף יום שמחה שלנו, כמו שמובא בגמרא בבא בתרא קכ"ג עמוד א', מסכת תענית ל' עמוד ב', אמר רבן שמעון בן גמליאל, היו יומים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב וכמו יום הכיפורים. יום הכיפורים יום שנמחלים עוונותיהם של ישראל, שנאמר אם יהיו חטאיכם כשלג ומלבינו. אם יהיו חטאיכם כשנים. קשה לגלבינו ממיידים וקטולה כצמר יהיו. אז ממילא, כשבן אדם מגיע ליום הכיפורים, צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אז אני אומר לבד התודה. אבל אם קנה חילוני את זה, אל תסמוך על זה. אפילו אם דתי קנה את זה, אתה בספק. לפעמים הוא בולע המילים, ואתה לא יודע, יצאתי, לא יצאתי. איפה זה קורה הרבה פעמים? בהבדלה בבית הכנסת. מרן כותב בתף צדיקטט, שצריך ברש צדיקטט, שעושים הבדלה בבית הכנסת. עכשיו, שאתה עושה הבדלה בבית הכנסת, אתה בבעיה. אם אתה יוצא ידי חובה, לפעמים הוא בולע המילים. לפעמים היה איזה תימני אחד פעם עשה אצלנו הבדלה, במקום להגיד צאצאינו ירבה כחול, אמר צעצועינו ירבה כחול. אז אתה שומע את זה, אתה לא יודע, יצאת, בולע לך את ההוויה, כל ברכה שאין איתה שם ומלכות לא נקראת ברכה, ברכות דפמם. אז אתה, מה אתה צריך את זה? לכתחילה תמיד אל תצא ידי חובת אף אחד. תמיד אתה תברך, בפה, בדיקציה, ביראת שמיים, בכוונה, אתה תברך, אל תכוון לצאת. אם אתה בספקות, לדוגמה, אני לא זוכר, בירכתי, לא בירכתי, כן בירכתי, או אבל אם אתה לכתחילה, מה אתה סומך על אחרים? כל שכן אם זה אישה וילדים, חז"ל אומרים בדף חף עמוד ב' ברכות, תבוא מהרה למי שאשתו ובניו מברכים בשבילו. אבל אם אתה בספק, לא זוכר אם ברכתי שהכל, ואשתי מברכת ומוציאה אותי ידי חובה, לא על זה אמרו את הכללה הזאת. אמרו את הכללה על מי שיכול לברך ומתעצל, אומר תברכי את ותוציא אותי ידי חובה. זה אסור. לכן עבודת השם, כל ברכה צריכה להיות נשיקה להקדוש ברוך הוא. אני הייתי פעם בפסח אצל הרב טולדנו, עליו השלום, שנפטר מבית וגן, הראש ישיבה. ואני זוכר כשהוא עשה את הקידוש, הוא תפס את הכוס ובירך שהחיינו והקימנו, והיה זקן, והגיענו, והדמעות זלקו לו מהעיניים מרוב התרגשות שהשם זיכה אותו עוד שנה להגיע לליל הסדר. לא צריך למעול את הכוס יין בשלוש טיפות מים, למה ירדו לו שלוש טיפות של דמעות על היין. והגענו לזמן הזה, אתה רואה, כאילו הוא מנשק את הקדוש ברוך הוא, כל מילה בסלע, כאילו איזה כיף לי, אין לי, לא נשאר לי כלום כבר. זקן, מה יש לו? ניטל ממנו טעם הביאה, ניטל ממנו טעם המאכל, כבר כל פה כואב, פה זה, פה, הוא יודע שאוטוטו זה רק עניין של ימים. וכל פעם שהוא מגיע לעוד חג, הוא בשמחה וצהלה, איזה זכות יש לי. אז איך לא יברך ככה? כל ברכה שאדם מוציא מהפה, כותב הרשע שיש לה אק והביאה משלה. לא ניכנס אתכם למושגים בקבלה. יש לה אק והביאה משלה. כל ברכה עושה תיקון שלם למעלה. שהכל נהיה בדברו יש לו אק והביאה. אז כמה חשוב לברך את הכל בדיקציה כמו שצריך. אז אם עולה איזה חילוני או מישהו שיברך אותך, אל תצא ידי חובה. לכן, לכתחילה, אם באים חילונים לבית כנסת ואין מחירות, אלא זה הגבאי מחליט למי לתת, שזה מאוד טוב. למה מחירות זה מביך. יש אנשים בבית הכנסת, כבר שנים לא עלו לעלייה. שנים לא עלו לעלייה. למה? כי פה רק מחירות. אז זה לא יפה. צריך לעשות אולי מחירות בשבתות, ימי החול, בלי מחירות. או משהו כזה, אי אפשר, או לעשות חצי עליות מוכרים, חצי עליות מחלקים לפי הרשימה של המתפללים בבית הכנסת. אבל אי אפשר להיות מציאות שבן אדם לא עולה אף פעם. יש אנשים מסכנים, הרבה כסף בשבילהם עולה עלייה. 50 שקל, 60 שקל, זה סכום. לא כל אחד יכול להנתת את זה כדי לעלות עלייה, והוא כבר שנים, הוא לא עולה לעלייה לתורה. אפילו בשמחת התורה, כשהוא עולה, כולם עולים, הוא לא עולה כי עושים לו שם מתנדב, שאתה אלה, מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, שמתנדב, מכניס את הלשון שלו לכיס שלך למשוך משם דולרים. מה זה המתנדב הזה? זה מביך. זה מביך. אז ממילא צריך להיות חכם עיניו בראשו, איך לזכות את כל המתפלל לבית הכנסת, אבל צריך גם קופת בית הכנסת מתרוקנת ורעלה, מצטמקת. אז כל ערום יעשה בחוכמה. צריך לעשות את המחירות בשבתות, ימי החול, לא ימכרו, ייתנו את זה לאנשים, כדי שגם המתפללים המסכנים יוכלו לתת. ומה תגיד? כן, אבל יש את הגביר, יש תמיד איזה 2-3 מיליונרים שהם בבית כנסת, והוא קונה להוא והוא קונה להוא. אבל הוא לא מרגיש בנוח שקנו לו. הוא מרגיש שהוא צריך להחזיר את זה. אז זה לא ב-100%. בכל מקרה, אם לא מוכרים את זה, אז לא להביא אף פעם לחילונים עליות של אחד מהשבעה. אחד מהשבעה, לא. אז או, הכי טוב, פתיחת ההיכל, הגבעה, הרי הם חזקים, הולכים לג'ים, יש להם שרירים. הגבעה, יעשו הגבעה, פתיחת ההיכל, רימונים, גלילה, אצל האשכנזים יש להם גם גלילה. גלילה, מצוין, ככה ירימו אותם וגם יגידו להם, שריך, איך זכית בזה, גולל כנגד כולם. יאה. אפשר לעשות עוד שבעה מוסיפים.
אפשר להוסיף עוד שבעה. האמת שאפשר להוסיף עוד מאה. למה? כי סוף סוף זה מה שאנחנו עושים בשמחת תורה, מוסיפים כמה שרוצים. רק אי אפשר להעלות את הציבור, אז חכם עובדיה אמר לא יוסיפו יותר מעליות. אז אם יש לנו יום טוב, לא יותר מחמישה. אם יום הכיפורים לא יותר משישה, אם שבת לא יותר משבעה. נכון, כן, אפשר. אפשר. אפשר לעשות כך. כן, כן, הכי טוב. בכל מקרה, ייתן לו לעשות תמלוך? יפה מאוד. אז זה הבעיה, כי הבן איש חי כותב, נגיד כשאתה נותן לו לעשות תמלוך, והוא לא מאמין בזה. הוא לא ימלוך, אבל הוא מחלל שבת. לדוגמה, הבן איש חי כותב, אל תעלה מחלל שבת בפרסיה לעלייה של מחללי עמות יומת. למה? אני, אם היית שואלים אותי מהמוח הקטן שלי, הייתי אומר, אדרבה, תעלה אותו כדי שיראה מה קורה למי שעושה את זה. אבל בן איש חי כותב שזה בעיה, למה? כי סוף סוף אתה מביש אותו ליד כולם. אז אפילו חילוני אסור להביש אותו ליד כולם. ככה כותב בן איש חי. אדם שבועל נידה והוא מוכר שאשתו לא שומר את טהרת המשפחה, לא יעלו אותו לבתי נידתה עליו. או כל מיני דברים כאלה צריך לשים לב. היום מי שם לב? קורה בתורה בקושי יודע מה העלייה הבאה, וחלו, אז כולם עולים. וגם אם אנשים שמים לב, תאמינו לי, אפילו החילוני הזה שעולה וקורא מחללי עמות יומת, הראש שלו בכלל בבלומפילד. איפה הראש שלו? אתה חושב שהוא שם לב למה הוא קורא בתורה? הם לא שמים, אפילו לא מגמגמים. אז יש מחלוקת, הרב עובדיה, הרב משאש, אם זה ברכה לבטלה בכלל. אתה הרבה פעמים אתה רואה, אתה מעלה חילוני, הוא מסתכל על זה, בואה. הוא לא יודע מה מומי. אז הרב משאש כותב שאפילו אם הוא לא פותח את הפה שלו וקורא, זה עדיין בסדר. למה? מדין שומע כעונה, ראש השנה חפתת. אבל הרב עובדיה אומר, זה שומע, לא מועיל שומע כעונה כאן. הוא עלה, הוא בירך, הוא צריך לקרוא יחד עם הקורא בתורה. אז כיוון שאנחנו הולכים כמו חכם ועובדיה, צריך להזהיר את כל אלה שעולים לעלייה של התורה, תקרא אתה יחד בלחש עם החזן. אז צריך לעלות בלחש. לפעמים הוא קורא, אתה מריח את כל הערק ואז החלאוי שהוא שתה, אתה לא יכול לנשום. אחרי זה אתה רואה כולם מתי, במפתיר, כולם בורחים למטבחון המדיני, שם על הקבינט, ועושים לך משקעות, ג'עלה. עוד לא, אתה רואה את כולם במוסף מתנדננים תפילת המכוונים שם. איך זה עובד? פעם אני ראיתי מישהו היה לו שיבס בכיס, כתינוק יונק משדי אמו עם קשית. מה זה הדבר הזה? זה תפילת שיקור תועבה. הנה ראש השנה, פורים. פורים עוד יומיים. מחר בערב של הפרזות ומחרתיים שלנו. נו, אז מה נעשה? צריך להיזהר, לא להתפלל. תפתחו שולחן ערוך, סימן צדיק ת'. מרן מביא שמה כמה שלושה חילוקים, מה נקרא השיקור שלא יכול לעמוד לפני מלך. אדם הראשון נפל עם היין, השקטה אותו יין חווה. נכון שזה מחלוקת, איזה גמרא? ברכות דף מם, סננדרין דף עין, מחלוקת איזה פרי היה עץ הדת, לפי הזוהר, זוהר תרומה קופנון וב, ודאי זה היה ענבים, שחטה לו. אוי, מלא מסך, השתו, ימצו כל רשעי הארץ, שחטה לו ענבים, וכל כוחות הקליפה והסטרה אחרה היו בתוך הענבים האלה, השמרים של הבינת הקליפה, שתה את הכל הוא, ואז הרגיש את המוות מפעפע במאב. אדם הראשון נפל עם היין, נוח נפל עם היין, וישקר ואיתגל בתוך אוהלו, אוהלה כתיב. אז מבאר הזוהר, נוח דף עין וב, אוהלה של לילי. המרשעת, השטן נקבה, ירד לתוך הקליפות. אחרי זה בלוט, לא למד מהראשונים, שתה. נדב ואביהו, פי בית סנדרין, עבדו שטוי יין, שתו. אחר כך בא שלמה המלך, בסנדרין דפיין, גם הוא שתה ונרדם באותו לילה ולא פתח את בית המקדש. כולם נפלו עם היין. וכותב הזוהר שכולם נפלו עם היין, כי כולם ניסו לתקן את החטא של אדם הראשון. ולא הצליחו. אז תראה מה זה, כמה שזה צער היה לשכינה עם כל העניין הזה. אדם ששותה כל כך הרבה יין, איך התפלל אחר כך? איך כותב הזוהר, זוהר פרשת, זוהר חדש בדף כף חית? תראה, עניין היא לה מתייתבי כחדה. שתי דברים לא מתיישבים ביחד. יינה ופולחנה דשמיה. הקדוש ברוך הוא שונא מי שמשתכר. או יותר נכון, לפי הגמרא פסחים קופיות ג' אוהב מי שלא משתכר. איך אומרת הגמרא? עין ד' עמוד א' למטה, מסכת יומה. כל הנותן עינו בכוס, הרי הערים של עריות דומים לפניו כמו מישור. בקלות הוא יחטא. ואיך אתה תשתכר ותשתה ותבזה ותבטל? כל שנה אותו דבר. טלפונים. הרב, לא בירכתי ברכת המזון. הרב, טלפונים על הבוקר, טלפונים. 5 בבוקר, 6 בבוקר, האום קם מהיין שהוא שתה בפורים. הרב, לא בירכתי בברכת המזון. הרב, הפסדתי תפילת העמידה של ערבית. הרב, לא יודע מה לעשות, לא קראתי קריאת שמע, יש תשלומים, אין תשלומים. שאלות, כל שבוע, כל שנה.
אמרתי לו, הקול שלך מוכר לי, חביבי, זה אתה משנה שעברה? אומר לי, לא, לא, רב, אני צרוד קצת, למישהו אחר, לא התקשר, פעם ראשונה אני מתקשר. מה? איך אומרת הגמרא? אחד שלא עשה עירובי תבשילין, אמר לו, הרב, תסמוך על העירוב שלי. לשנה הבאה, אמר לו, עוד הפעם לא עשיתי, אמר לו, פושע, אנט. אתה פושע, פעמיים זה כבר פשיעה. מלא, פעם אחת לא ידעת, כן ידעת גם זה, גוולדה גדנג, לאבד קריאת שמה פעם אחת דאורייתא בחיים שלו, זה אסון נורא והיום. אז הפסיד את כל הייחודים למעלה בשמיים. קריאת שמה על המיטה חשובה מאוד. מכינים את הכלי של אמא באחד, ואת היסוד של המלכות בבעד. אחר כך קריאת שמה של הקורבנות, אי אפשר לדלג על זה, למה אתה לא תצליח לתקן את הקריאת שמה של יוצר בלי הקריאת שמה של קורבנות, כי רבנו ארי כותב שאתה צריך, זה מדרגה גבוהה מדי לעלות לשם, אז קודם קוראים, מתחילים עם הקריאת שמה של קורבנות, ואז אתה יכול לתקן את הקריאת שמה של יוצר, קריאת שמה של יוצר זה ייחוד, אבא ואמא, ואז מולידים נשמות. אתה לא יכול לעשות את הייחוד הזה אם לא עשית את הקריאת שמע על המיטה, תראו זה הכל מקשה אחת, קריאת שמע על המיטה, קריאת שמע קורבנות, קריאת שמע יוצר, שלושתם הם ביחד עושים תיקון אחד, הפסדת את האחד, הפסדת את התיקון של כולם, היי אבל זה דאורייתא, זה דרבנן, זה בכלל תקנה מאוחרת, לפי הפשט זה נכון, לפי הקבלה, כל אחד עושה תיקון אחר ומעלים את כל התיקונים. אתה הפסדת את הקריאת שמה של הערבית בגלל ששתית, ואיפה כתוב שצריך להשתכר? הרי שיבולי הלקט בסימן רשע א' כותב שאין הלכה כמו מנדה אמר חייבי נשתה ביסומי. למה? מעשה לסתור. קם רבה ושחטה לרבי זעירה. הרג אותו. וכל המפרשים יצאו מכיליהם להסביר מה זה שחטה, איך? הרי קיים עלן דף סמך ג' מסכת שבת שומר מצווה לא ידע דבר רע, איך שחט אותו? הרג אותו. ובדו דלת אביו במסכת פסחים, הגמרא אומרת שלוחי מצווה אינם נזוקים לא בהליכתן לא בחזרתן, ואין ספק שרבה ורבי זעירה כיוונו לשם שמיים שהיו משתכרים, אז איך שחט אותו? אז רבי אברהם בן הרמב״ם כותב בהקדמה שלו לעין יעקב, הוא אומר שחטה, הכוונה פצע אותו פציעה חמורה. הבן ישחי כתב משהו עוד יותר רחוק. הוא אומר, הבן ישחי שחטה, לימד אותו סודות התורה, והוא לא יכל יותר לסבול את התענוג ומת. שזה כל כך רחוק, מה זה שחטה? היה צריך להיות ילפה. לימד אותו תורה, מה זה שחטה? יעבץ אומר, קשה על כל הפירושים. למה? אם באמת הכוונה הרג אותו, היה צריך להיות כתוב קטלה. מה זה שחטה? שחטה אתה שוחט בהמה. איזה שחטה? אז לכן הוא אומר, כולם לא הבינו. שחטה, הכוונה שחטה. מה שחטה? רקד איתו כל הלילה, רקדו, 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 עד שהוא בבוקר היה שחוט. שחטה. לעניות דעתי רחוק להשתמש בכזה סלנג להסביר את הגמרא. עד שיום אחד הייתי בתל אביב, ונתתי דרשה לחילונים. עכשיו, אני בדרך כלל לא נותן דרשות לחילונים, שהשם יחזיר את כולם בתשובה, אבל יש רבנים שיודעים לעשות את זה יותר טוב ממני, אז אני לא מתגדר במלאכתם. אני מדבר לדתיים, לא מדבר לחילונים, אבל חילונים זה דבר גדול, לדבר אליהם, להחזיר אותם בתשובה, להראות להם את הדרך הנכונה. הערכתי בזה בשו"ת שלי חלק א', סימן א', חלק ד', סימן א'. הערכתי בזה, הבאתי לשונות הזוהר, הזוהר מדבר על זה בכמה קומות, זוהר תרומה קכ"ח, זוהר חדש בדף למד א', זוהר לך לך בדף פ', באריכות גדולה, ויש בזה אריכות על המחזיר בתשובה, אבל נתתי דרשה לחילונים, הזמינו אותי ולא ידעתי, אז נתתי להם דרשה על פורים, על לשתות בפורים. בא אליי בסוף הדרשה איזה חילוני אחד, יהודי ששומר שרחוק מתורה ומצוות, בא אליי ואומר לי, הרב, כל הרבנים לא הבינו מה זה שחטה. אמרתי לו, נו, צ'יקו, אולי תגיד לנו אתה מה זה שחטה? הוא אומר לי, נתן לו שחטה. תנו איזה אחת, והוא לא היה רגיל בחומר, התפוצץ וריד. זה שחטה. אהבת את זה, משה? זה אתה שחטה, מה? שחטה. נתן לו איזה אחת, והוא לא היה רגיל בחומר, התפוצץ לו והלך. הנה, מת, דום לב. היה חומרים יותר מהיום. ודאי, שנאמר, כך לך סמים. כתוב. אז על כל פנים, מה שמעניין, שסוף סוף זה הפירוש שלו. מרן בשולחן ערוך, כיוון שנגעתי בהלכה הזאת, אני מסיים אותה וחוזר, לא התחלתי כל מה שהכנתי לכם. לא מספיק אף פעם. שולחן ערוך, מרן בשולחן ערוך, סימן תפרש צדיקי, סעיף ב', מרן פסק שמה,
חי אביני שלי בסיומי בפוריה עד אלו ידע בן ארור המלא ברוך מרדכי, ומשמע מפשט הגמרה שהוא מעתיק את הגמרה מפשט מרן צריך להשתקר all the way. ככה משמע מעריף ודף זין עמוד ב' במסכת מגילה, ככה משמע מעריף דף ג' עמוד ב' בדפי עריף מסכת מגילה, ככה משמע מהראש פרק כמה מסכת מגילה עוד ח', ככה משמע מרבנו הארי. רבנו הארי פעמיים פרי עץ חיים פרק י' ת' שער הכוונות דף קט' עמודה ד', ושמה בכל המקורות משמע צריך להשתקר ולשתות all the way, תשתה, תשתקר, תשתה. אבל אם תלמד את הבית יוסף באגודה, בבית יוסף, הבית יוסף מביא את האגודה סימן ו', והאגודה בסימן ו' כותב שמה, שמה שאמרו עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, זה היה להם כנראה איזה פיוט, היו צריכים לשיר איזה משהו, היו מסביב קרים וקסתות, וזה משתי פורים, יושבים מסביב לשולחן, מביאים שם סטייק, כל אחד סטייק, סטייק, אנטריקוט, סטייק עין, שאיך שאתה שם את הסכין אשר קידש ידיד מבטן חוק בשערו שם ברוך אתה השם קורא תברית, חותך אותו, תואם הכל לכבוד פורים, כוס של יין ולומדים הלכות פסח. כיוון שמשה תיקן להם לישראל שיהיו שואלים ודורשים בלכות הפסח קודם לפסח 30 יום, שהרי הוא עומד בפסח ראשון ומזהיר את ישראל על עסקי פסח שני, וכך נפסק באור החיים בסימן תחפתת. וכיוון שככה 30 יום קודם הפסח זה פורים, יושבים ולומדים לכות הפסח, הרי רק על האגדה של פסח 15 שלבים, קדש שוחת קרפסיה חץ מגיד רחצה מוציא מצא מרוק עורך שולחן עורך צפון ברך הלל נרצה, וכל אחד ואחד ההנהגות שלו המנהגים שלו הלך התחילה בדיעבד הלכות הפסח מרובים. מתי? יושבים ולומדים תורה. הרי אתה תראה שזה לא עבודת השם, על מי אתה עובד? איני עינק, אתה מרגיש שזה לא עבודת השם. ההוא משתקר, ההוא מנפנף על המנגל, ההוא מעשן, ההוא השתין חוץ מכבודכם על עצמו, ההוא ביזה בית הכנסת, אתה רואה כולם מתפזרים, אתה רואה זה לא עבודת השם. עבודת השם זה מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה, ואם זה מצווה גוררת מצווה, אם משתי פורים היה מצווה, זה אמור להרים אותך, לרומם אותך, אתה צריך לצאת מלא בתורה. אז זה כל כך כיף, כולם מסביב זה שולחן, מביאים רב, מלמד אותם עם המשנה ברורה, מסביר להם, יצאת יום שכולו תורה, התרוממת, איזה דבר נהדר זה. אבל אם הפסדת קריאת שמה, הפסדת ברכת המזון, הפסדת את התפילת ערבית, אז זה עבירה, גוררת עבירה, זה ניכר שזה עבירה. נו, מה תעשה? אז האגודה כותב, אחרי כל המשתה הזה שאומרים דברי תורה ולומדים וזה, אז היו רוצים קצת כמה אפשר ללמוד. אז רווח תשימו בין עדר לעדר, בין סימן לסימן ישימו רווח, ירקדו גם, למה לא? מה יש בזה מצווה גדולה להיות בשמחה? האמת שזה לא חזל, זה ליקוטי מוהר"ן בתורה כ"ד, הוא הביא את המצווה גדולה להיות בשמחה, אחרי זה לקחו את זה, עשו מזה שיר, אבל זה שלא. בכל מקרה, יש עניין, אז היה איזה פייטן, עומד איזה, אומר איזה חרוז, ואז כולם היו עונים, ארור המן, היה אומר חרוז אחר, כולם היו עונים, ברוך מרדכי, ככה הוא היה מדבר, בשבח הצדיקים ובגנות הרשעים, והוא היה עומד, כולם היו עונים, כנראה שזה היה צריך להיות משהו מאוד חרוזי, קיצ'י, משעשע, מי הולך לגיהנם, אז כולם היו צריכים לצעוק, ארור המן, ואמרתם כל החי, אז כולם צועקים, עדיף אל תצעק ברוך מרדכי. ככה היו עושים משה, היו עונים. אז מי שלא שם לב והיה במקום לענות ברוך מרדכי היה עונה ארור המן, אז ממילא הוא יצא ידי חומה, כי הוא לא ידע עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. מדרגה כזאת זה לא שיקור כמולות, כי ממש מהשולחן ארוך צריך לשתות, חייב איניש לביסומי, גם הלשוני חייב איניש לביסומי בפוריה. אבל אם תלמד את הבית יוסף אתה תראה שזה קצת עיבוד החושים, לא יודע מה לענות לה, הוא מביא את האגודה, אז כנראה שהשולחן ארוך שמח על מה שהוא כתב בבית יוסף בשם האגודה, שזה עיבוד החושים קצת, לאבד את הפוקוס, אבל לא להשתקר כמו לוט. מה בסק הרמה? את הרמב״ם. רמב״ם הלכות, איזה הלכות? הלכות מגילה פרק ט"ו הלכה ב', כיצד חוב הצעודה הזאת שאוכל בשר ישתה יין ירדם בשחרותו. אז ההלכה יצאה יפה, כל הספרדים השתקרו וכל אשכנזים ישנו, ככה זה יצא לפי הרמה והשולחן ארוך. אבל באמת שההלכה הכי מבוררת אצלי, וזה נראה לי הכי ברור, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא הרבה פעמים מזכיר את המתים כל פעם, ופעם הוא הזכיר מכירת נעליים. כנראה שאת הנעליים של המתים אז גם מוכרים אותם, אז יש להם שוק. טוב.
שתיים בלילה עשו קבלת שבת? למה? מרוב השיכרון של הפורים? מה נעשה? אתה רואה? זה לא עבודת השם. אתה רואה שזה לא עבודת השם. ליבי אומר לי כמו החיי אדם, ואני מכניס את המילים שלי בחיי אדם. כלל, קוף, נון, אי, עוד למד, וזה הלב שלי, וככה אני פסקתי להלכה. שוט מרכבות הרגמן, חלק בצימן תדבב. אין כל היינות שווים, לא כל הכוסות שווים, לא כל בני האדם שווים. יש יין שהוא יין פטישים. אני נגיד לא יכול לשתות יין עם אלכוהול, לא מסוגל, פעם לא היה לי יין בבית מיץ ענבים, אז היה לי איזה יין אחד שקיבלתי מהמשלוח מנות יין מאוד מאוד חזק, אז פתחתי אותו וקידשתי עליו, איך שעמדתי אני כבר הסתחררתי, לא רגיל לזה, אני הכי חריף שלי זה מקסימום שוקו תנובה, לא יותר חריף מזה, לא מסוגל, היום גם את זה אני גם לא שותה למה זה מלא סוכר, אבל סוף סוף זה יש כאלה שהוא שותה 15 כוסות לא מזיז לו, יש אחד שותה יין אחד גם לא שונה, אתה תבוא תגיד לי שתיתי 100 כוסות והכל זה תירוש כרמל מזרחי, איזה גבר, 100 כוסות, ויש אחד שותה שתי יינות אבל שתיים זה חזקים, לכן אין כל האנשים שווים, לא כל הכוסות, הגדלים שווים, לא כל בני האדם שווים, לא הפרצופים, לא הגילאים, גם לא דומה אחד ששתה יין על הבוקר לאחד שאכל ושתה ואכל בשר ואכל לחם ועכשיו הוא שותה, לא דומה שותה על בטן ריקה אלא על בטן מלאה, ולכן כל ערום יעשה בחוכמה שישתה בכמות שהוא יודע על עצמו שהוא לא יבוא להפסיד מצוות או לעבור עבירות. כל שקנו לבזות בית הכנסת, כל שקנו לבזות חברו, דף נונטט מסכת בבא מציעא, גמרא אומרת, כל מי שמלבין חברו ברבים כאילו שופך דמים. וזה הלכות הונאה, תפתחו שולחן ארוחו של משפט רש כף חת. אז כמה זה חמור? אז אתה תהיה חכם לעשות גדרים. כל אחד מכיר את עצמו, מה הוא מסוגל, שלא יבואו יגידו לכם, תשתה! ואחר כך אתה רואה אנשים שעוברים עבירות, בבוקר הוא לא שם לב. על כל פנים, מה שמעניין כאן, שאם יבואו חילונים לבית הכנסת, נחזור, אז עדיף לתת להם או את כל הרמה, הגבעה, הגלילה, הרימונים, או שעדיף לתת להם, אם כבר לוקחים עליות, אז אתם מוסיפים, ולא לתת להם את לא לתת להם את השבעה, כי אלה השבעה הם עיקריים. עכשיו, אני אומר, לא רק זה, אתה תסתכל בפרשה הזאת, שהחלוקה יצא מוזר. הרי למה כהן קודם ללוי ולוי לישראל, ישראל לגר, גר לנתין, נתין לעבד משוחרר, אורי עוד אף י' ג' כל אחד לפי המעלה שלו. בדף סמך עמוד ב' מסכת גיטין, תקנו להם לישראל שיעור עולים לתורה, כהן לוי והם ישראל. למה תקנו ככה? דלא עתי לאינצויי. שלא יבואו לריב, אני קודם, אתה קודם, אז קודם כבוד לכהנים, הם הכי מקודשים. אחר כך כבוד ללוויים, אחרי זה כבוד לישראל. ישראל אשר בך התפר. אם הוא חכם גדול בישראל, התפרקה החבילה. אני התפללתי כמה פעמים אצל חכם עובדיה, הוא היה עולה ראשון. היי תגיד לו, היו כהנים? היו איזה 15 כהנים עשו ברכת כהנים. ומי עלה ראשון לספר תורה? חכם עובדיה. אז זה דור דור ודורשיו, היה גאון גדול. אז הוא עלה והיה גם קורא בספר תורה. אז אתה רואה שהתפרקה חבילה, למה? כי אם כל הטעם זה כדי לתת כבוד למי שיותר קדוש, וכהן יותר קדוש מלוי, ולוי מישראל, וישראל לגר, וגר לממזיר, ממזר לנתין, לנתין לעבד משוחרר, אז ממילא יותר קדוש זה התורה. גדולה היא מפנינים, דרשה הגמרא אוריות י' ג' יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, ושלומד תורה. אז ממילא יש בזה מעלה. עכשיו, אתה תראה בפרשה כי תיסה משהו מוזר. כל הפרשיות כולם, כל הפרשיות כולם, מה שמעניין בהם, שמחולקים השבעה עולים לחלקים שווים. תראה, לוקחים זה כמו פיצה, אתה צריך להעביר את הגלגל הזה, מעביר 8 סלייסים שווים. פה זה 7 סלייסים, 7 חתיכות שוות. פלוס מינוס, מה פחות מה יותר, אבל זה הרעיון. אתה תראה, הפרשה הזאת נהיה משהו מוזר. לקחו את הפרשה, חתכו את הפיצה ככה, חצי פרשה הביאו לכהן וללוי, קיבלו שתי חצאי פיצות, וכל השאר חילקו את זה ככה, הביאו אחרי זה שלישי, רביעי, חמישי, שישי, אתה רואה כמה פסוקים, עוד עלייה, כמה פסוקים, עוד עלייה, וגמרו את הפרשה. מה קרה? תראה איזה מוזר זה, תראה את הכהן. מעניין שגם כאן אנחנו בדרך כלל, כל שני וחמישי קוראים את העלייה של הכהן, קוראים את כל העלייה של הכהן. הפרשה הזאת לא קוראים כל העלייה של הכהן, זה חצי פרשה. ואחר כך, לא רק זה, גמר הכהן לקרוא חצי פרשה, כמעט חצי, בא הלוי ולוקח עוד חתיכה. למה חילקו את זה ככה? אלא כיוון שהפרשה הזאת עשו הערב רב את העגל. אז איך הזכרתי לפני כמה דקות? שאמרו לא יעלו מחלל שבת בפרסיה לעלייה של מחללי עליות מות יומת.
לא יעלו מי שחס ושלום חוטא עם נידה לעלייה של ותהי נידתה עליו, או לפרשת העריות, סוף פרשת קדושים, כדי לא להביך. כאן ישראל חטאו בעגל. מי להוויה אליי ויאספו אליו כל בני לוי. היינו כל הכהנים והלוויים התאספו אל משה רבנו. מי נשאר? אלה שעשו את העגל. ועם ישראל, אפילו אם תגיד לא עשו, הערב רב עשו, ראו ושמחו. גמרא אומרת בדף חפי מסכת מועד קטן, אין אדם, אין אדם נחשד על איזה דבר, אלא אם כן עשהו. ולא עשה כולו, עשה מקצתו. לא עשה מקצתו, חשב לעשות. לא חשב לעשות, ראה אחרים ושמח. וראה אחרים, משה רבנו, הם שמחו. אתה תראה, הוא השקע אותם את העגל, ויתחון את העגל עד אשר דק, לפרוס אותו בנחל היורד מן ההר, לקח אותו מים והשקע אותם כמו לבדוק אותם מסוטות. בגדו בהקדוש ברוך הוא. איך ידע מי חטא בעגל, מי לא חטא בעגל? שפתיים שלהם היו בצבע זהב. הם היו מנשקים את העגל והשפתיים היו בצבע זהב. וכשראו את משה יורד מההר, היו לוקחים מים והיו מנסים להוציא את הזהב מהשפתיים, שלא ידע שהם חטאו ולא הצליחו. השפתיים היה בצבע זהב. נו, אז מה? אז כיוון שהכהנים והלוויים לא חטאו בעגל, לכן עשו את החלוקה הזאת בפרשת כי תישא שונה. מה החלוקה? שכהן ולוי לוקחים את כל העלייה של העגל, כי הם לא חטאו, כי ראוי לא לתת למי שחטא את העלייה שהוא חוטא או חוטא בה. כל זה לקחו, ואז את סוף הפרשה כבר חילקו בכל הישראל שהם כבר כן חטאו. זה הטעם. רבותיי, יש מי שרוצה את הדיסקים שלנו וה-USB אצל אהרון בחוץ. חוץ מזה, יש איזה מי שרוצה להגיד כמה מילים, דוד חי לורי. בכבוד, כמה מילים שהוא רוצה לדבר, בכבוד. ישר כוח לכולם, חזק וברוך, פורים כשר ושמח. רק שמח.